תראו, עשינו הדג, וכבר פתחנו אותם, אבל נעשה כאילו לא פתחנו אותם. That's the next video. How to open your hot dogs and then tell you didn't open your hot dogs. טוב, אז זה לא נפתח. שימו שלה. וכל משפחתי היקר. hot dog מגניבה. It's a super safety זה package. בטוח מה שאמר. אני מנסה לגרום לזה להיות כמו הקודם, הוא היה מגניב. לא, חושב שזה מסגרים. רגע, עכשיו אני אפתח. את מכתב. זה, טוב שסתם. והטק זה מגניב. אני אגיד את זה. אוי, איך, כזה בושבושים עליו. הטק זה מגניב. ובושבושים זו מילה שימושית. בושבושים זה מילה מאוד שימושית. תשאלו את סתם. או את חילת. או את חילת. שהמציאה את זה. הטק זה מגניב. אבל זה בשר ברצח וזה. זה גם מהטג. הטג גם מהטג. גם מהטג. כמו הסקוואר הטג. לא, זה סקוואר. סקוואר גם מהטג. זה סקוואר גמי. סקוואר גמי בר. נכון, ויש סתם גמי בר, שזה מגניב, אבל לא הצלחנו לבדוק. לא מצאנו, זה דוכן אידיוט. פרימיטיבי. פרימיטיבי נורא. ועכשיו אנחנו נראה לכם אותם. עם ההנקה שעשינו? איך נקרא להם? למה? למקלות האלה. מקלות? רעיון טוב. הנה הבעל. הנה בעלי. אנחנו רוצים לראות אותי, נתת נשיקה, תחזיקי. עכשיו נותנת נשיקה לבעל שלה. ייי! סתם הוא ממש סקסי, קיבלתי אותו בחנוכה. בקיצור, אז זה ממש מגניב, ותקשיבי רגע. סתם יש סגול. סגול, ויש ירוק. ולקחנו את שניהם כי הם היו מתאימים. היו עצמאים. הם הולכים ביחד. אבל לא רצינו. וזה גם כזה טרנדי כזה, כי עכשיו זה סגול, וירוק זה סתם שלא מגניב. אוקיי, ואת ההנקה שכבר חפרנו. נכון. אז עכשיו אנחנו נחפור עם הנקניקיות. ואחר כך אחרי שחפרנו עם הנקניקיות גם כן, אנחנו יכולות לחוש את עצמנו Hannah Beth Project Kitchen. למרות אנחנו לא Hannah Beth Project Kitchen. הוא נורא מתות. אנחנו מקושיות אבל פחות. אנחנו מאוד דוגמניות. אין לנו עיניים כחולות. מזויפות. והיא הורידה את התוספות. זה גם בווידאו הקודם. סתם לא שמרה. זה היה בטעות. וכן, עכשיו היא תשמור אותו. וזה ההטק המגניבים שלנו. זה שלי. ועכשיו יש לי משהו להגיד לכם. יש לו משהו להגיד לכם. זה ממש מצחיק. יש לי מתוק. וקוראים לו? ישמלין! ז'ומבי! ואז הם צוחקים, ואז הוא כזה אייקה וידה וידה רה וידה רה וידה רה. הוא מקבל את ג'ומבי בחזרה. ביי! ביי! ביי!